ספיר מלכה, בת 21, מחדרה. אני מאפרת. באתי לתוכנית כי אני חושבת שהתוכנית הזאת מתאימה לי. הסגנון מתחבר אליי, ואני נורא מחכה לפגוש את אייל. יש לי בן זוג, כן, כבר 3 שנים. הכרנו דרך הפייסבוק, הוא שלח לי הודעה בעקבות סרטון שלי שמאוד הצליח, וקיבל 5,000 לייקים, וככה הכל התגלגל בעצם. בזכות הסרטון כנראה שזה עשה לי טוב. איך מקטנה כמוך יוצא קול כזה גדול? או איזה רזת, אבל זה כבר די, אני לא יכולה אפילו לשמוע את עצמי אומרת את זה. לעוד קטעים, לחצו על הלינק למעלה וצפו בפרק המלא.